הצד של הכלה? המטרה שלנו, הצד של הכלה? אני רוצה לשמוע להתקדם, של הכלה, של הזה, סופי, זה לא אף אחד של הכלה. חתן כלה מוכנים? תשב, מה יש לנו לחפש בעיה? טוב, אנחנו רוצים הערב לעשות משהו שקרוב איכשהו למסורת של יהודי תימן, אבל רובכם פה, אני חושב, מכירים את המסורת של יהודי תימן, זה סעודת מצווה. אז קודם כל, אנחנו צריכים לזכור, מה שלא קורה כמו אצלנו היום, שבתימן ובשנים עברו, יש הפרדה בין הקידושים אירוסין לבין החופה. עושים את זה בפרש, בתימן עשו את זה לפני של יום, נניח, התחתנו ביום רביעי בערב, עשו את הקידושים, זאת אומרת, הכניס לה טבעת וכו' והוא כינס לה בטבעת, לא בטח זה בטבעת, זה היה בכוס, בפרוטה שבתוכה וכו', ורק למחרת היו עושים את מה שנקרא סעודת מצווה, ושם היו עושים את החופה. אוקיי? אז אנחנו עכשיו מאלתרים משהו שנקרא סעודת מצווה, שזה החופה של עריכת לכת. דרך אגב, בתלמוד, מסכת כתובות, מי שלמד, הפער בין קידושים לנישואין יכול להימשך גם 12 חודש. אוקיי? בשביל ההכנות ובשביל כל הדברים האלה. אוקיי? עכשיו, אז אנחנו נכבד את החתן, נכניס את החתן לכל הקריאה שלכם. אני בשביל זה הדפסתי את הסדר הזה, פחות או יותר, זה מהמסורת שלנו. וברגע שהחתן הקרא עושים, אז אנחנו אומרים וואלה היום. מישהו קורא להם? כל הציבור כמה מזל, קשקש. יפה, תשמע, זה מסורת יפה מאוד. הוא קשקש. מישהו קורא לו? שימי איפה הוא הלך למכולת. לא, ברגע שאמרת שזה יום אחרי, יכול להיות שהוא החליט יבוא מחר. אבל בארץ הכל כבר מיוחד. אין השם במקום העניין. הסיטואציה הזאת, אני למעשה רציתי לבוא לבוש. אתה מוכן להיכנס בבקשה? איפה שאתה רוצה, אבל לא לבד. כאלה? לא. היית פה חסר. זה מקבל את החתן, וחתן כמו מלך, אנחנו מקבלים אותו בקימה, ואחרי שהוא מגיע למקום, אנחנו נשב, והוא ימשיך לעמוד על מנת שנשים אותו בשדה אחר. רציתי להגיד שאני החלטתי לבוש על החלבוש של אמנים בדבורים, אבל פחדתי שהעיניים שלכם יהיו נשואות אליי והחתן עלול להתבטל. תלבש, הכל טוב. ולבוא עם חלבוש אירופי על מנת שהחתן יקבל את המעמד שלו. בכבוד. איפה? הייתי. יכול לקרוא לו. מה כאן? הוא זוכר לו בא משם? עכשיו הוא בא משם. בימין. עושה פעם. ידוע.
וגם הקהל מצטרף אלינו, איזה יופי. נתן, טוב עדינות, למה זה נגד לפני 100 שנה, אם תעשה את החזק, עלו יקרה. דלה. עכשיו לכל ההללויה השני שלכם, והללויה, ולכן הוא מקדים את הברכה, ואחרי זה, בזה אחר זה, כמו שאתם רואים שם, ברכת כל יפקיע עת, המושג הזה של, זה נקרא של הספרדים. לא, עם המזונות, נו. מגעש. מגעש לא קיים אצלנו, אנחנו לפי המסורת, בורא פרי העץ, נברך בבקשה בכל גדול. מזונות, גפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אבא, לפי הגודל, לפי הזקן, ברוך אתה אדוני אלוהינו בורא העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו החלום בורא פרי העץ. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו החלום בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי ברוך אתה אדוני אלוהינו החלום בורא פרי האדמה. יש פה יין לפי חמוץ וחריף, אנחנו נוהגים, או חלק מהאנשים נוהגים, אנחנו צריכים למתג את היין הביתי שהוא קצת חריף וחזק, עם מי צימוקים, או כמו שאנחנו משתמשים בזה בפסח, אוקיי, הקידוש מה שנקרא, זה משהו שאשתי עשתה, לקחנו ענבים, שרנו אותם במים, סחרנו אותם וזה, זה קידוש שהוא כשר, טהור, מלכתחילה ליין, אבל יש כאלה שנוהגים ליין אמיתי שפסס, נוסיף גם קצת סוכה. אתם שמים לב שהכל לא מופיע פה, זה יופיע בשלב יותר מאוחר, תלוי בחתך איך נראה את השמחה שלכם, את ההתלהבות שלכם, אם רוצה לתת לכם עזרים. אז בורא פרי גם כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. תפתחו לי כוסות, אני נדום לכם קצת. קטנים, לא חבל. אתה לא שותה. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם בורא ג'ופן. פרי העץ.
ששתית. תרגשו. מותר. הנה הכוס אחד. סקובלו. הנה, קח, הנה. הנה, קח, תביא לנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא ברוך אתה אדוני העולם בורא פרי הג'ופר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופר. ברוך אתה אדוני בורא פרי הג'ופר. הוא אמר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופן. ברוך אתה כן. אני ומורן קלטנו בקבוק שלם שבת. כזה? כן, בקבוק וחצי לא יפה. גולסה, כן. אם זה היה מחמין, וואי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופן. לסמן זה היה כל כך ברור, לא היה צריך איזה מנחה או משהו של הוראות או דפים או משהו כזה, הכל היה זורם על דוחות שהרבנים הם אלה שהיו מנהלים את העניין הזה, וכל ילד קטן יודע מה הסדר ולא צריך. היום אנחנו קצת מתרחקים מזה, אנחנו נזקקים לכל מיני עזרים טכניים, אוקיי? אז זה הסיבה שבשביל זה אנחנו הדפסנו את הדברים האלה ואנחנו גם באנו לדבר על המוחמד. אמן. שלא לדבר שהטקס היה מנוהל בחרדת קודש ובשקט מבדיל. היום אנחנו משהו מבטאים שונים ככה, לפספס קצת אבל עושה על האש. מנפנף. החתן רואה שאתם יותר מדי מאופקים, הוא החליט לחבר אתכם במשהו שקצת תכניס לכם ככה כיף בזה, אז הוא החליט להביא לכם איזה משהו. ילד חגיגה. מעליש גיל. צריך לבער על חומש. לכל ההללויה שלכם שמופיע שם, אני מבקש, לקבלת לחתן. איפה סבירה? איך פתחת? כמו שכנראה, מסיבה. סבירה? נשאל, אבשלום יש. לא, למזוג לו. שלום יש. תביא את הבירה הזאת, זה אותו אחד, נכון? כן, כן. תעביר לו. כן, קח דניאל. מי עוד רוצה לפתוח בירה? טוב.
מי עוד לא קיבל? חמש שניות לא קיבל. אני יודע, יהודה, זה פה אחד, דני, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יעבוד בו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה אדוני אלוהינו שהכל טוב, סעודת מצווה בלי שירה, שירת קודש, היא לא שווה כלום. לכן אנחנו עוברים לשלב השירה, אבל לפני שאני אעבור לשירה, יש לכם את הזה לפניכם, מי שאין לו יכול לחפש את זה בדיוואן. זה השיר, זה נקרא ידעתני. רק אם אני כבר מדבר על הנושא של השירה, שימו לב, האם תוכלו להגיד לי מי יודע של מי המשורר? מי המשורר שחיבר את השיר הזה? יהודה. יהודה הלוי, אוקיי? אני מבין שבדקתם לפי הקרוסטיכון, נכון? כולם יודעים מה זה הקרוסטיכון. ראשי המילים בכל שורה. אוקיי? אם כבר בהזדמנות כזאת אני רוצה להגיד לכם שבנושא של השירה, הרי כולנו פה בעצם, וגם אני רואים את עצמנו תלמידים של מורים לרבי לעניין שירה והריקוד, מורי מנחם ערוסי, עליו השלום, שעבר על זה עבדים מה שנקרא, בגיל 86 לפני שנה פלוס הוא הולך לעולמו, אבל אני לקחתי על עצמי משימה להמשיך את המסורת שהוא הביא. הוא לימד במשך שנים רבות עשרות ואולי אפילו מאות ילדים בכל מיני מקומות ברחבי הארץ, ואני לקחתי על עצמי משימה כזאת, ובאמת קרוב ל100 איש בערך קיבלו ממני הכשרה מסוימת בידע בשירה התימנית, אם זה באלעד, אם זה בנריה, אם זה בהרצליה, אם זה בחשמונאים, במודיעין, וברוך השם, קבלו תחת ידיים גם ילדים וגם מבוגרים, אפילו אנשים בילדי 70, שרציתי להתחיל להם את הדבר הזה. מה שריגש אותי ביותר זה שעשיתי בזמנו לפני 7 שנים לפחות באלעד כנס סיום של כל האירוע הזה, ובא מנחם וביקשתי ממנו לדבר, ואתה רואה שהוא מתחיל לרעוד ולהתרגש, שהוא שמח שעוד בחיים שלי יקום מישהו ויעשה משהו. אז זה בהחלט חלק מהמשימה שנתתי על עצמי. השירה, הסוגה תימנית, מורכבת מ3 ורסיות. יש מה שנקרא נשי, אחר כך שירו ואחר כך הלל. ככה בנויה מערכת השירה בישיבה של חכמי תימן, של יהודי תימן, אוקיי? שירה זה שיר בדרך כלל יותר קצר, שמורכב מדלת לסוגר, מצלעיות של דלת לסוגר, ושירים קצרים יותר, שהשירה, וגם זה שיר יותר סולידי, שהשירה היא משהו יותר, קודם כל שירים יותר ארוכים, עם תאושיך, עם באמצע מחרוזת קצרה יותר של הבית, וגם שיר ארוך יותר, הוא גם יותר קצבי, ובדרך כלל איתו אנחנו גם היינו עובדים מי שהיה רוקד, חוץ מהצלעני, שגם היינו עובדים. אוקיי? בסיום של כל טקס או משהו כזה, או כל צבעים אלה, מסתיימת בהלל, וגם את זה אנחנו נעשות. אז יש לנו פה את השיר ידעתני, כמו שאמרתי, בשם יהודה, ושירה של ימי הביניים, שיהדות תימן קיבלו את הסגנון, יש הרבה סגנון של שירה, אוקיי? הסגנון, המשקלים של השירים הם פונקציה של מה שנקרא יתד ותנועה. מה שאני מעביר למושגים, אבל כדאי שתקראו, אולי תתחילו את התחליט שלכם והתחליט שלכם. כל שיר בנוי למשקל של יתד ותנועה. יתד זאת הברה שלפניה יש בה נע, ואחריה הברה שלמה, ותנועה זה רק הברה בלי שבה נע שלפניכם. ולכן, אם אתם מסתכלים פה בשיר, ידעתני,
זה לא לכם ניקוד פה, אבל ידעת אני, היוד השווה נח ואחריה פתח. והשווה נח הוא בכלל לא נחשב. אז ידע זה נקרא יתד, אוקיי? ידע כי זה מתחיל עם שווה נח. תעני, תא זה הברה ומי זה הברה. לכן זה יתד לשתי תנועות. ואחר כך מתחיל עוד פעם, בדע ושווה נח עם תנועה, זה נקרא יתד. רם, פי. זה עוד שתי תנועות, ואחר כך שרה זה נקרא יתד, ומי זה תנועה. אז אפשר להגיד שהמשקל הזה, בעצם כל השיר כמעט כולו, יתד שתי תנועות, יתד שתי תנועות ויתד תנועה. ככה בנו את השירים, וזה אמנות ליצור נושא ורעיון, ולדאוג שהמשקלים האלה יחזרו על עצמם בזה. פה יש קצת שגיאה, זאת אומרת סטייה מהנושא, כי הבית השלישי זה אחר. אז אני אפתח ברשותכם, ואני אבקש זה להמשיך אותי אחר כך, אוקיי? אז זה נקרא שלה. גבתני ברם אסתרני ידעתני בדרך כלל השירה בעצם עדות תימן זה רק המורי, מווארי היו שרים בסעודת מצווה, מורי אחד והשני עונה לו. אנחנו לשם השיעור יש את הסולן והמקהלה היא תענה. איך עונים? קודם כל השורה הראשונה, הבית הראשון שמורכב משתי צליות, הימני זה נקרא דלת, השמאלי זה סוגר. דרך כלל הבית הראשון שר המשורר לבד. אוקיי? גם כדי שאנשים יקלטו את הקצב, את הנעימה וכו'. מהבית השני כבר מתחיל המענה. עכשיו, המענה הוא גם פה מתחלק לשתי ורסיות. הדלת, זאת אומרת הראשונה, המשורר אומר את כולה והמקהלה עונה על הכל, חוזר על הכל. בצלע השנייה השמאלית, המשורר אומר חצי והמקהלה משלימה אותו. בסדר? וכל עוד רוחך יש לי מעמד הבית החרב שלי בכל מקרה. ומה אומר? ומחשבי בידה
حياك كل السبيل. يلا עכשיו נמשיך לנשנש. מה עם המיליציות? מי? מה עשית לילדים? פצעים אותי בשקט. איזה יופי מוכן, איזה יופי מוכן, איזה יופי. ככה. איזה מוכן, אני לא צריך להיכנס. קצת אותו קודם. מה? ודאי. קצת אותו קודם. קח מה שאתה רוצה. בוא'נה, דני. לא יגיבו, ישראל לא תגיד. דני. ישראל לא תגיד. ביידן אמר לו, אל תגיד. לא, אני בניתי מפגר. עבר את הגבול הזה. דני. היו קוראים לזה מעשה היום. לא בגרון. זה מעשה. לא בגרון חלק. יאי, זה חלק. עכשיו הגיע הזמן של הסיפור. איזה סיפור? היה לו סיפור עכשיו. כן, בדיוק. מעשה, היית אומר לו מעשה. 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 לגבי זה לא אומר לך שאתה סתם הרימו את המטוס של ביבי אתמול באוויר. הרי ידעו שהם הולכים להפיל בנבטים. והסתם תהיה אזהרה, לא בצפון ולא בדרום, עד הקיור רק במרכז. למה אין טיסים במרכז? הסיפור של מנחם לא היה מאפשר לסעודת מצווה אורגינלית, כמו שמורי אמר, מנחם היה אומר, זה הרב רסול מוני של הצדיקים, אני מוני של הרשעים. אז זה רק היה הצגה חודרת, אחר כך בסוף היה לו את הבמה, היה לו את הבמה שאני תפס את כל הזה, כל הפיקוד. אוקיי?
אז ככה, בשלב כזה נהוג היה שהחתן מוסר סבלונות, משהו מתנה כלשהי לכלה, ביטוי לרגש של האהבה, של הכבוד שהוא נותן לה, ובדרך כלל היו שולחים את זה עם ילד קטן. אז אני הכנתי משהו יפה, אבל שכחתי את זה בבית, אני סיפרתי עכשיו משהו, לא חשוב מה התוכן שלא חשוב, הרעיון שעומד מאחורי זה. תקרא להם, בואו ננסה. אל תדאג. הכין משהו לתורה, שלא יפרק את זה בדרך, רינה. לא יפרק את זה בדרך. מצות? וואלה. איפה אבא שלו? עכשיו לאור הזה אנחנו אומרים שוואהל ביו הבא רבותיי, שוואהל ביו, שימו לב, ומדבר על הקשר ביניהם על עוד המזע של והלנו יהודון זמנו והלנו על סורה בינות טוב, לא? רק אני רוצה להגיד בטן עליי. אבא, נו. איזה מכה? הם יכולים. הם לא יעשו. מי יכול? אני לא יכול. אחרי דקה נגמר לו משקל. צריך להביא את כל החלטה תחזיק אותם כזה מהר. יהיה לכם כמה. חנון וכמעט פיס. ריפוי בעץ. חופש. כן, הם בעירו בלבד. הם דנים על כלום. הם קייטנה. הם קטנה, אין. אין כלום. אבא. משלמים לך? אני לא רוצה להגיד. אנחנו עוברים לשלב הבא. לפני השיר, שיר הדגל של
לפני שיר הדגל של חדוני שכולנו מכירים אותו, החתן רוצה לכבד אתכם בעוד משהו. אוקיי? בואו נראה מה הוא מוציא לנו פה. טוב, אנחנו אלתרנו משהו, מכיוון שבהמשך אתם אמורים לראות פה, זה מטעמת. החתן ייתן איזה ביס קטן לכל אחד, ותגזור לאבא שלך קודם כל. זה מרגוגה. אוקיי? וכדי שתוכלו להשאיר את השיר חדוני, קצת להתחרבש פה. בקצב לזה. מה זה? ושבויה, שאשתי ואני עשינו. נתנו משהו. הופה, דני. דני. כן, זה צמחוני. מה אני יכול? זה מצחוני. זה כבד. לא נותן לי את האחד. בלהס. זה את החתן. צריך להגיד לך עכשיו בזרוע של הפסח. כי אכלתי בשר. שלום, תביא... תביא גם לנשים שם. שחור לא עשיתם. דיברת? שמנתי את זה ב10 לשתת חלב. אבו. זה הדימין. לא, רציתי להביא לו, הוא לא רוצה. עוד כמה צלוחיות. לא כל כך קשה, אבל... כמה יש? יש לו מושג על מרולין שאוכל. אבו. שלום. היי. בעלי אוזן ביסקט. זה רק לראות נעמד. אתה רוצה לאכול? החתן רק מחלק. תראה את הטלפון שלו. לא יודע מי זה, שתתן גזם, אני רוצה. עשיתי מחר, היום היה לי גם קשה. אני מניח שכולכם מכירים, אבל מי שלא... שיר חזוני, הסולן מתחיל את הבית הראשון, אחר כך אנחנו אומרים בקצב את כל השיר הזה אחר זה, כשאנחנו אומרים שורה, חוזרים לפזמון. למרות שפה כתבתי לחזור על הצלע השנייה פעמיים, אנחנו לא נעריך את זה, נחזור על זה רק פעם אחת, בסדר? זאת אומרת, אדון אימא מאוד יגרום הנותו ביחד גורם נחלותו, גומרים את זה וחוזרים לבנות עמי, גומרים את השורה הזאת פעם אחת בסיומת וחוזרים על חדוני, בסדר? ואחר כך מדוד, זה אותו דבר. אחר כך מדודל וחוזרים לחדוני, זה לחדוני. אבל כמו שאמרתי, בצלע השנייה לא לחזור פעמיים, למרות שאצלנו זה... פעם אחת, תתחיל, פעם אחת. חדוני מעמד יברך מנוז ויעלם
עד שנעבור לשלב הבא או לשביל הבא. יש לי בשאלה מה זה. יכול נפטר השתלט לבריאה מתחת תאינה. כן. لو خالتين الدنيا حق الله. عامل لك لا دي الحاجة. בשבת יש ברית. מה? שקד. כפיר? שבת התפילה, רב מנחם יהיה פה. מי כפיר? כן. יהיה פה ברית אחרי התפילה. נעשה פריסה. הוא רק הודיע לי היום. אמרתי לו רק תדעו שהרב מנחם נמצא. שבת לא היה. אבל שבת לא היה. ומביא ארוחה והכל. ומביא ארוחה. סכין? דיבר איתך זהו, חלחלי? חלחלי דיבר איתך? ما تقبل على سنتك يو دمي حياتي. ايوه ايوه תבדקים איתו את השעה שלו. תגיד לי, לפני שאנחנו עושים שבת זה, שעשה קידוש. תביא קצת ג'ובות. כן, תעשי לי כסף. ממי? ממש עושים מצווה. אמרנו עושה פריסה פה בחוץ. אז השבת הזאתי? כן, הוא אמר לך שבת הזאת. שבת הזאתי? כן, כן. אז עד שמודיעים לספר שלי, אני לא יודע פה, מחכה לו. עד שמה? עד שמה? מחכה לו שנה. שנה! בחגים הוציאו. רגע, אבל בשנה השעורה הוציאו. נו, תראה מה קרה, זה פשוט פעם. תראה מה קרה אחרי שהוצאנו אותו. בשנה הראשונה עשו לו הרצה, לא? זה היה הראשונה. אולי לא נוציא אותם שלא יהיה להם. כן, זה לא יהיה עוד הפעם עכשיו, זה מירן. אבל שהוציאו את זה לשמחת תורה. אתה תראה מה קרה שהוציאו את זה לשמחת תורה. אז הם יוצאו את זה לשמחת. לא כדאי, עזוב. כן, הם הוציאו אותו, מיד הכניסו אותו, ואמרו, הוא פאר אותנו. לא, בגלל שהוא קטן, לא רואים אותו. תסדר לנו מקום לספר החדש. יש כבר, עליתי כבר. מקווה שלא עלה מהצ'ילי. אנחנו רואים שאתה לא בא בבוקר. אם היית בבוקר היית רואה אותו מבצבץ. מחכה. מה זה העניין ראשון בצפת? חכה לשבת הבאה, מה זה עוזר? לא, רק מכניסים אותו. ב-30 אנחנו מעבירים אותו לבית של בראש העין. שם נעשה טקס מקומי ועושים תהלוכה. באיזה תאריך, שמעון? כן, יש הקצה, מחר נפקים... שמעון, באיזה שעה זה? מה? באיזה שעה זה?
מחר זה בלוד, במרכז איך קוראים לזה? מרכז היהודים בלוד. איך קוראים לו? מתי פה? מרכז היהודים. זה לא נגע, שנים שלי פתאום מנופחים כאלה, מהירים, לא שמשים. בישרוחם. בערב. ופה מה יהיה פה גם? אל תמהר לבלוע. תלעס, עד שיהיה נעמה בית הנירימי, ואז תבלע. אצלנו בבית זה היה קודים. אתה אומר לך, נעמה, אתה יודע שאתה עושה ככה. מזמן, אין שם. אנחנו עוברים לשיר הבא, ברשותכם. כל אחד מדבר לשיר נושא שיחי. זה שיר שיבוא בשתי נעימות שונות, נעימה ראשונה, נעימה שנייה. רבה. רבה שטנה. מילים מרגשות, מילים של תפילה, השירה תימנית תמיד מלווה בשירי קודש, שירי של תפילה, וגם שמנו לב ששירי שבזי, כל שיר למרות שהוא מדבר על נושאים אחרים של תורה, של אמונה, של זה, הוא תמיד מכניס את האלמנט, ברוב המקרים מכניסים את האלמנט של הגאולה. שירי תימן כל הזמן ציפו לגאולה, ובאמת הם ניסו את זה להכניס את ה-50 או 49, יעלו כולם, כמעט כולם, של מכה אחת. אוקיי? עכשיו, השיר הזה שונה מהשיר הקודם, שאנחנו, כל סלע המשורר אומר את כולו, וכולם אומרים על כולו, אוקיי? אלוהים תעשה כל זאת לבלוח, אלוהים תעשה כל זאת לבלוח, הרוסוי במהלוך واحنا بشيء عجوقا لعلوقا واحنا بشيء عجوقا لعلوقا شدودي ما המקהלה העונה, אבל כפי שחוזרים פעמיים על הסוף של הסלע הראשונה, ועל היה יש עלייה. בסדר? דן. עלי ברמחלה נקדש בי ועל היה בסוף
רגע בא בשם השם, לא לחזור פעמיים, כי אנחנו עוד פעמיים בשם השם, ולא המקהלה. لكن استر אני כבר אומר כדי שיש לך ניקוד שם? לא. יש כאלה שאין ניקוד. לכן הסתיר בחג אסמך חיובי ואסמך יא אלהי חיובי. התרגום הוא לכן אשר על כן הסתיר כסה בחג הניקוד אסמך שמך חיובי החטאים שלי. ואסמך וסלח לי יא אלהי אלוהי על ذنوبي על החטאים שלי. لكن استر بحق اسمك يومي واصبح يا إلهي ذنوبي لكن استر بحق اسمك يومي واصبح يا إلهي ذنوبي وتوراتك وحق اسمك نصيبي لا نقدايق ربي غيادي وتوراتك وحق اسمك نصيبي لأنك كمان شئتك אתה طايقي زي יכול, טייב זה בעל הסגולות, בעל היכולת, רבי זה אלוהי. לא להגיד ריבי, פעם מישהו נותן לריבי, ריבי זה הרב שלי, רבי זה אלוהי. חייאת זה מושיע. לכן משפחת חייאת, משפחת ישע, נותנים תרגילים בעברית. תורתך, וחג אסמך, והניתות שלך הם מנת חלקי. אוקיי? המשפט הבא, לאן ניגד תוחקק תורת יגן, ידי גמלה ועד גמלת כתבי. פירושו, לאן ניגד ידעתי בבירור תוחקק, התאמת לי שידי תבלה בטרם אגמור את כל כתבי. אוקיי? לאן ניגד תוחקק תורת יגן, يدعي جملة وعلى جملة كتابي لاني قد حقك يا قلب يدعي جملة وعلى جملة كتابي جملة وعلى جملة كتابي وخذ خبر وخير وهلا يحط الزايد مجرحه وروح رشيد من طابوت זהו, דני.
Yes. יאללה, קדימה. אנחנו עוד מעט נעבור לשלב הקולינרי של האוכל, זה כבר לא בתחום שלי, אני מקווה שבעל הבית יתארגן לזה, אבל החתן רוצה לברך אתכם ולהודות לכם על זה שבאתם לשמח אותו. ברכתם אותי, אלוהים יבוא לכם, שימחתם אותי, אלוהים ישמח אתכם. ברוך בוראים עליכם היה מוסיף. שימתם עודי. כל העוד שאומר שרים רק נפו, אוספים מיד מה שצריך ומיד המשטרים המישים, זה דברים של הזה. בדרך כלל הלחם מוגש אחרי הנפילה. אני סברתי שכולם צריכים ליטול באמצעות זה שאיזה מלצר יבוא וייתן לכם, אבל אין לנו מספיק מלצרים פה, אז אתם תוכלו אחרי לקום לבד וליטול שמה. החתן לבד, אנחנו נכבד אותו, הוא מלך. השם יכולה את איפה זה? כן. עוד דירה. צריך שינוי, חברים. דניאל, יאבס, גיא, מה עם העץ? זה שזה מלכלך. גמרת דניאלו. זה על השופט.
כזה. רגע, איך הנופל? לאן נופל? למשפט. הוא דופק את הארץ. מה אתה לעשות? יש לו הענפים שלו עושים ככה. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. לקשת זה בופה. אפשר ידיים לגשת, לשבת ולחכות שהחתן יברך. להתחיל בשיעור ביס לפני שהחתן יברך את האישור. יאללה, אתה הולך? בטח. בורכו יא סיידי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מוצילך מן העולם. תמי, את הטלפון? אני אקח לך, אני קורא לזה? לא, שנייה. שאני אקח לך, נכון. תביא רוקט. נכון, בסדר. רק עוף. לא תוכל לעשות, תוכל אחר כך. זה בדברות אותה. שאל את זה היום. עכשיו, ימי. תקריא אצלכם. זה של הפרס השאלתי שהייתה לי חופיה, לא? אין לו מלח. אני רק מוריד אותה שהתאבד. אתה שתה הרבה מים. לראות חומוס? ערבים חומוס. זה פרגית? זה תחתית. אני לא יודע דבר. גם אז פה זה מנדה. זה כבש. כבש. אבל כבש.
חרוך, חרוך. הוא עושה. ככה בתימן היה פרקית. דלה תוקי. לא, עוף רגיל. תרנגולת צעירה. מי היה מקבל את תרנגולת הצעירה? או ליולדת. לא על יולדת, על ולידה. וואלידה. תראה ג'ובי חזר לעניין עידן הטייבה. רגע, נגיע עוד חומוס. איזה? מי זה? אמא שלי. יאיר. של הארץ. תתחיל לאכול, לא כלום מחזק. אני לא יכול לענות. אני כמה יוכל אותו משקל יישאר. 65, 66 לא עולה. הייתי בחיים של מה תסתמו? זה לא טוב שאחר כך הרימה והתולע לא יתחרו. מה עם הכל? ונגידו, אין ממנו פיידה. מספדים יגמרו מהר. בשביל נורא פיידה. אנחנו חזרנו להקליט. עכשיו יאיר. תעשה לנו בלגן. טוב, רבותיי, אכלתם, אפשר שעוד לא גמר יכול להמשיך. אבל זה מקובל שאומרים שזה תורה, נכון? זה יותר חשוב מאשר האוכל. אז אני אנסה להגיד משהו. אני מקווה שאני לא... אני קצת מוסתק להצביע, אבל... מקווה שיש דברים נכונים. טוב, אנחנו נמצאים פה בחתונה של חבר יקר, שאני כבר מכיר אותו מזה כמה שנים. נוגר מחברי. ושלום ובשלום, הוא המארח פה, אנחנו כבר נפגשנו לפני 15 שנה, מתי זה היה? אצל מורי, במבחן ההוא שעשית לנו. אז ככה. היה מבחן פעם שעשו על משנתו של מורי, התלמידים של מורי. כן. עשו לנו מבחן בבית כנסת של מורי, והוא היה מנהל שם את הזה, אני לא עברתי, לא קיבלתי את היה לי מה, אתה מברך פה את האנשים האלה, שאחד מהם חתן ואחד זה? אנחנו מכירים אותך מגיל 0. מה אתה לא אומר, זה החבר שלי לפני 30 שנה, זה חבר שלי. זהו, דווקא את אלה שהם חדשים, אלה שהם חדשים, אני זוכר? 50. אנחנו 65 שנה ביחד. שמעון דנו, קרוב משפחתי, בן דוד של אמא שלי, וזה יאיר, מספרים שאנחנו ינקנו מאותו שד. תחתוך את זה בעריכה. ברעב, לא היה מה לאכול. לא רוצה להגיד למה הוא קלקל אותי במקלט שם של הזה שלו. כן, יאיר. לא, טוב. אתה. זה מוקלט, טוב. אתה זה מופלא. היה ראשונה. אתה לא מקולקל. טוב. איפה זה? אני יכול להגיד זה בעריכה. אבא שלו... לא כדאי שזאת חשבונית. טוב, חברים, אנחנו עכשיו באמת במסיבה מיוחדת במינה. התקנה הזאת של 7 ימי חתן, ולהבדיל אלף אלפי 7 ימי אבל, התקנה כבר על ידי משה רבנו. המטרה היא לתת את המעבר, בכל זאת מדובר בשני אנשים שמעולמות שונים. כל חתן וכל כלה, כל אחד מהגדלות שלו, עם השיגעונות שלו, והם צריכים עכשיו להתחבר ולהתכופף אחד לשני. זה תהליך מורכב שצריך לעבור אותו, ואנחנו פה ככה מעודדים אותו כדי שיעבור את השלב הזה בקלות, אחר כך, אחרי הפרש יבוא העוקץ. אני רוצה לספר לכם על כמה דברים ששאלתי מתוך המקורות. אני נתקלתי בשלוש אנקדוטות בתלמוד ובמדרשים שקשורים לנושא הזה של החתן וכלה. מקור אחד אומר, קשה זיווגו של אדם כמו קריעת ים סוף. אוקיי? מקור אחר אומר שאותה מטרוניתה פגשה את אחד מהתנאים, שאלה אותו, הקדוש ברוך הוא אחרי שגמר לברוא את העולם, מה הוא עושה?
במה הוא? אז הוא ענה לה שהוא יושב ומזווק זיווגים. היא חשבה שזה משהו, תהליך קל, הסיפור שם הזה שניסתה ניסיון בסוף לא הצליח. הסיפור השלישי אומר שאדם שמתחתן, איש שנושא אישה, הרי כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. ואני על שלושת הנושאות האלה שאלתי שאלות, ומהתשובות אני מקווה שנתתי תשובות הנכונות. קודם כל, מה זה קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף? עד כמה שאני זוכר את ים סוף, נקרא די בקלות. אומר לקדוש ברוך הוא משה, נטה את ידך, ונטה את ידו, ברוח הדין, הוא נקרא בקלות. לגבי הסיפור השני, אני לא מבין את השאלה הזאת של האישה הזאת, מה הקדוש ברוך הוא עושה? חבר'ה, הוא היה עסוק מאוד, היה לו דור המבול, לעשות המבול, דור הפלגה, היה לו את כל ועדתו, היה לו מספיק על זה, להכניס אותם למצרים, היה די עסוק. מה זה התשובה של אותו תנא שהוא יושב מזווק זיווגים? יש משהו שעומד מאחורי זה. ולמה דווקא את התשובה הזאת? חסר פעולות שהקדוש ברוך הוא עושה בעולמו? ודבר שלישי, אומרים, אדם שמתחתן, הוא מקיים מצווה והוא בנה חורבה מחורבות ירושלים. אני מניח שהכוונה היא שהוא מקדם את התהליך לקראת הקמת המקדש באמצעות המצווה הזאת. אבל יש עוד תרי"ג מצוות. כל מצווה שאדם עושה אותה כתוקנה, הוא מקרב אותנו למעמד הזה של בניית בית המקדש וכו' וכו'. זכו אחרי שאלה, לא זכו. חשבתי שיש פה עוד כמה דברים אחרי זה. הנושא הזה של קריעת ים סוף, זה לאו דווקא מדובר על האקט עצמו של הקריאה. אם אתם יודעים, הסיפור הזה של קריעת ים סוף, זה שבני ישראל נכנסו ב-12 שבילים, בסיבוב כזה בצורה מעגלית וחזרו לאותו מקום. חשבתי לנכון שהאדם שמחזר אחריו ידתו, חלק מהדילמות שלו זה שהוא מחפש ורק את זה בסוף מגיע לאותה נקודה. אז גם פה, לכאורה בני ישראל, הקריאת ים סוף, התורה שלהם, זה שהם נכנסו ממקום מסוים וחזרו בעצם לאותו מקום. המעבר הזה שהחזירו אותם לאותו מקום, אולי זה עומד מאחורי זה, אבל זה לא פירוש מספיק טוב. לגבי של הדברים אחרים, אני חושב שבשני סיפורים האחרים, מה שהחכמים רצו לרמוז לנו, זה איך חתן וכלה שרוצים לבנות את ביתם, איזה תכונות הם צריכים לסגל לעצמם על מנת שהדבר הזה יצליח. ומה זה קשור לקדוש ברוך הוא, ומה זה קשור לבית המקדש. אם אתם מכירים את משלי, המשלי אומר שאלוהים בחוכמה יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, בדעתו תהומות נבקע. יש לי פה 3 תכונות שהקדוש ברוך הוא כביכול להשתמש בהן כדי לבנות את העולם. וזה מה ששאלה אותו, אחרי שהוא ברא את העולם, משתמש בתכונות האלה, מה הוא עושה? באיזה מקום הוא משתמש עוד בתכונות האלה? הוא אומר זה לא, הוא רמז לה יותר נכון, ויושב עם זווק זיווגים. זאת אומרת שגם חתן וכלה שרוצים לבנות את ביתם, הם חייבים לקחת את התכונות האלה של בחוכמה, בדעת ובתמונה. אותו דבר זה קשור גם לבניית בית המקדש. אנחנו יודעים שהמשכן נבנה על ידי אותו חכם בצלאל, שכתוב עליו באמלא אותו בחוכמה ובתמונה, ובדעת, בדיוק אותן תכונות, כמו שציפרנו עכשיו על אלוהים, איך שהוא ברא את העולם, ככה לבנות את המקדש. גם חירם, שבנה לשלמה את המקדש, כתוב אצלו, וימלא את החוכמה ואת הדעת ואת התמונה. אנחנו רואים שיש פה שזירה של 3 התכונות האלה שחוזרות כמכנה משותף בכל הדברים האלה. וזה אומר לנו שכאשר חתן וכלה הולכים לבנות את ביתם, הם צריכים לנצל את 3 התכונות האלה. אומרים שהגבר כביכול מייצג את החוכמה, האישה מייצגת את התבונה, את הבינה, אוקיי? חוכמה זה מידע, בינה זה דבר שאתה יכול לחקור אותה לעומק ולהוציא מתוך החוכמה את התבונה, ואז כשיש חיבור של חוכמה ותבונה, אז נוצרת הדעת. דעת זה תוצר סופי.
רמז, וידע אדם את חווה אשתו. זאת אומרת, כאשר יש שילוב של החוכמה ושל התבונה, אז יש סיכוי שהדעת שתיווצר היא תיבנה בצורה טובה יותר. לכן אני בא ואומר, החתן שלנו, להכרה שלנו, תנצלו כל אחד את הכישורים שלו, תדעו להנמיך אחד על השני, להתכופף. מזכיר לי את אשתי שאמרתי לה, את רוצה שאני אהיה לך לעבד? עשי אותי למלך. אם תתני לי בהרגשה שאני מלך, אז יש סיכוי שאני אהיה עבד. אוקיי? אז אני מאחל באמת לחתן ולכלה שצריך ללמוד את הבית שלהם על בני תורה וקדושה כמובן, על יכולת להכיל אחד את השני ולהתמודד עם האתגרים שעוד צפויים להם, ואנחנו כולנו פה נשואים, או כמעט כולנו, נתחיל את הדברים האלה. היכולת לשתוק, להנמיך את הראש עד שיעבור זה, בסופו של תהליך סכין בין השיניים. לא סכין. זה הסיפור של מנחם. לבלום את זה. זה דרך הכי טובה. לי לקח כמה שנים לעשות את זה, אבל אני בשנים האלה כבר ממש רוצה. אני אומר, את צודקת. את צודקת. מה שאת אומרת, מה שזה. יאללה, שיהיה לכם לבריאות. מזמור לדאומים. מזמור. למה נסיים? נסיים ונעיד מזמור השייך. מה יהיה? מה יהיה? איפה? מה היה? אמרתי לו שבוע שעבר. ראיתי אותו, מה יהיה? אורו זרש. אמרתי לו, איפה אורו זרש? מי זה? בסדר, מה יהיה? אמרתי לו, איפה אורו זרש? שעושה ברוך כועס. נגמר. זהו. עוד אחת להקשיבה. מה לעשות? תעזור לו לאסוף, אתה בקבוצה חלקום. תעזור, מעניין. יאללה, שלנה, תחב קבוצה היום. איזה ברכה זאת. מה? מה פתאום? לירון, סגור, לירון. עכשיו מה זה כאילו את הרגוע, שולחן הזה. הרי כמה שואל, מה? שימי. הרי כמה שואל בספר תורה בבית האבנים. זה ערבי. למה הוא לא צוחק? בהגדה הזו היופי שלה והיופי שלה, שאם תתקנו את הקטע הזה, ממש תקנו את הסדר בצורה, כלומר, בת ציפור, נוח הציפור, מאוד ממליץ על ההגדה. תימני? גם תימני, גם לא תימני. מי כתב את זה? אתה שם? מה זה? אני עזרתי בהוצאה שם. יש פה סיפורים לפחות. تعال انا تعال تعال تعال
לפרוטאי למה לא עשיתם סיפורים? בשר אצל האור انت موز دي لهم بسرعه بارك يا سيادي رباطي بريخو נבורך לאלוהינו שהשמחו במעונו שאוכלנו ברוך אלוהינו שהשמחו במעונו שאוכלנו משלום וטובו היינו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם חזון את העולם כולו בטוב בחן בחסד וברחמים וטובו הג'ודו לחסר לנו ולחסר לנו לעולם ועד כי הוא אל זון ומזין ופרנס לכל כאמור פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון ומכין מזון לכל בריותו אשר בורו ברוך אתה אדוני הזון ברחמו עד הכל נודה לך אדוני אלוהינו וברכו מלכנו כי נחלתו עד אבותינו ארץ חמדותו וברכו ברית ותורו ועל שהוסתנו מארץ מצרים ובדיתנו מבית עבודים ועל תורתו שלימדתנו ועל חוגי רצונו שהודעתנו ועל כולם אדוני אלוהינו אנו מודים לך ובורכים את שמך כאמור ואוכלתו ושבעתו וברכתו את אדוני אלוהיך על האורס הטוב אשר נתן לך ברוך אתה אדוני על האורס ועל המזון רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל הר ציון משכן כבודך ועל היכלך ועל מעונך ועל דבירך ועל הבית הג'ודל והגודל שנגרו שמך עולו ומלכות בית דוד משיחך תחזירנו למגון ברוב יומנו ובני את ירושלים עירך בגורב כאשר דיברתו ברוך אתה אדוני בונה ברחמות ירושלים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הואל לו עד אבינו מלכנו אדירנו בורנו קדושנו קדוש יעקב רוענו רועי סול הואל המלך הטוב והמיטיב שבכל יום ויום הוא ג'מלנו חן וחסד ורחמים וכל טוב ורחמון ימלוך עלינו לעולם ועד ורחמון ישתבח על כיסא כבודו ורחמון ישתבח בשמיים ובארץ ורחמון ישתבח בנו לדורי דורים ורחמון יתפאר לנסח נסוחים ורחמון יפרנסנו בחובות ורחמון יסמיכנו על הכבוד ורחמון יטע שלום בינינו ורחמון יעשה עמנו למען שמו ורחמון יפרוס עלינו סוכת שלומו ורחמון יואר עינינו וליבנו במאור תורתו ורחמון יבורכנו כל אחד ואחד איש בשמו ועוד אלוהים יבורך וישמור ויסעוד ויפרע ويربى ويشتل ويعشير ويتهجن ويحلس ويحيا ويأرخ يمي مورين وربين وبعل بين الزا وبعل السعود والزوت وربي أخوثون الزا ألوهيم يبوري خوثو وأصغو وأحب وقربو ودورشي طبوثو ودورشي شلومو يتبورخو جم يتبورخو هكل بمؤذ مؤذ بهن بعاشق بحكمه مفلو بحلوس عصامات ببانم وببانات ببانم شيهيو
סגה ותורום גיימי בשרוד בישראל ובבונות שלא ימותו ובנכוסים מרובים שלא יתמו ובעושר ובכבוד שלא יכלה והשולחון עשה שאוכלנו עולו וחוס ששותינו בו יהה מעודון מדושון בפודפור מבורך מולה כל טובו כשולחונו של אברהם אבינו אשר ברכו המוגום בכל מכל כל וכן יהי רצון מלפני המוגום ברוך הוא שאתו מורנו רבנו בעל הבית הזה ובעל הסעודו זול ורבי החודון הזה שלא תבוש בנו ולא נבוש בו לא תבוש בראשיתך ולא תקולם באחריתך אחריתך תהיה לדורי דורים נכוסך יהיו מוסולים מצליחים משביחים גרובים לא עיר ואל ימשול הסודות ואל יזדגג לא במעשך ולא במעשינו ולא במעשה כל עמו בית ישראל ואל יוסף לא לפונך ולא לפוננו ולא לפני כל עמו בית ישראל שום דוברו והרהור עברו וחד ועוון מעטו ועד עולם אבל תזכה ורם אני הגל והסועיר אזכה עמוך לראות בבניינו שלי של ירושלים חברים מוסולים וסלוחים כבתחילו ממורם ילמדו עולך ועולנו זכור ממורם ישלחו אל עד הברוכו באסומחו ובורך עד לחמחו ואתממחו כדכתיב ועבדתם את אדוני אלוהיך וברך עד לחמחו ואתממחו והסירותי מחלו מקרבחו ונאמור לו דיה משקלו ועגורו בארסחו עד מספר יומחו עמלק ימלא אדוני כל משאלותיך לטובו ועוד כללכם רבותי המסורים כל תתבורכו באלוהי עומד תיוושעו תפקודו תסורו סולו תטעותו תמוג'ונו תחולקולו תסליחו תזכינו תענו וען עמוכם שבוך לבורא עולם ברוך אדוני לעולם אמן ואמן מגדיל ישועות מלכו ועושה חסד למשיחו לדוד ולתרעוד עולם כפירים ורשו ורועבו ודורש אדוני לחסור כל טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו ברוכו אל המושיע סברי מורונה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ופר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל בורא לכבודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוסר הודו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יוסר ברוך
יוסר הודו משמח ציון בבונהו שמח תשמח נעימו אהובים תשמח אבו יסיר אבו בלכד המחלן ברוך אתו אדוני משמח חותון וחלום ברוך אתו אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בורו ששון ושמחו חותון וחלום ג'ילו ורינו מעורי יהודה ומחוסות ירושלים כל ששון וכל שמחו כל חודון וכל כלו כל מסעד חדון ומחוסות ונבורים משלי דרים ברוך אתו אדוני משמח חותון עם הכלום יופי. זה סגולת העבודה. כן, עוד השנה. ולכן עוד השנה השיר בקצרה את השיר ימי נפוס כולם מכירים? זה שיר הצדקל של מנשה. אז אנחנו כל שלושה ילדים ואני מתחיל לא, ניתן מורה נתחיל אחרי הנפוס יאיר נתחיל אחרי הנפוס מה הסיכוי שיש את זה? פה אין סיכוי זה רק חזר לי לחג החדשים רק תהן
סקאנה תעוות. יאללה. תמני. שמעון הוא נתן לך את זה. אין לו מחבר, אין לו מחבר. אין מחבר. אין תרומו בדילונו. כן. תוריד אותו. תרומו, מה זה סקאנה? טוב, יאללה. שאפשר להביא לנו מוזיקה. אני בחתן יש לנו ניסיון קודם. שמעון יודע. אמי. הוא ייפול. הוא ייפול.